מלך רם יחיד חי ונעלם, שאול לשאל מבכה ברחמן, שלח לעם חביב עם לא אלמן, מושיע רב נגיד ונאמן, הוא יגלי קל את הנטע נאמן. שדי הרי מזלם, עם אברהם ראש כהלם, כי ממורדכי גואלם, ושבו בנים לגבולם. שבעת עניים אתה תשמע, צעקת הדל תקשיב ותושיע, וכתוב רננו צדיקים באדוני, לישר עם נוות תהילה, בפי ישרים תתרומם, ובשפתי צדיקים תתברך, ובלשון חסידים תתקדש, ובקרב קדושים תתעלל.